שים את המוצץ בצד. יופי. נדב הכין. אורז עם. אלו גובי. אלו גובי. כך. גובי. גובי. אז כך תאכל. קודם תאכל. מי הכין? נדב. מה נדב הכין? אלו גובי. אוי, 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 אביב, מה, הפסקת לאכול? זהו? די? עוד קצת. טוב, תאכל עוד קצת. אלו גובי. אלו גובי. תן לי את המוצץ. תודה. כך, תחזיק את הכפית. לבד? אביב אוכל לבד? מי זה הכין? מי הכין? מי זה? זה נועם? לא. אביגיל? מי הכין? נדב. נדב, מה הוא הכין? אלו גובי. כך. כך. טעים? טעים. אלו גובי טעים. גובי. אלו. גובי. אלו. גובי. עוד. אוש, איזה ביס גדול. מי הכין? מי הכין את האלו גובי? נדב. נדב. הוא הכין אורז עם אלו גובי. אורז. אורז. עם אלו. אלו גובי. קח פטפטן. פטפטן. מה אסור? אסור אלו גובי? מותר! התבלבלת! מותר!